נכנס עוד הפעם לעולם הזה, אחרי שהיה בגן עדן, וכבר ליבנו את הסוגיה הזאת, ודיברנו שזה מה שאומרים חז"ל, צדיקים מתגלגלים בדגים. ותמענו, האם הם צדיקים, מה הם עושים בדגים? שיהיו בגן עדן, אלא רצו להעלות אותם עוד פעם מדרגה, וממילא חזרו ודקדקו איתם עוד פעם תדין, והורידו אותם להתגלגל בדגים בעולם הזה, שאומרת הגמרא בחולין כף זין, אסיפתן תארתם, הם לא סובלים את המעשה של השחיטה. העוף סובל סימן אחד, בהמה רוב שתי סימנים, אבל אצל דג אין לו צער שחיטה, וממילא יותר קל התיקון בדג, מאשר תיקון בעופות וכל שכן בבהמות. וכל זה של כשרים, יש גם מציאויות של להתגלגל בדברים לא כשרים, ששם התיקון קשה, עד שכתב רבי חיים בן עטר, שהתיקון הכי קשה מכל התיקונים, בבעלי חיים זה מתגלגל ברמסים, שקצים ורמסים, וזה למה קוראים אותם שקצים שרצים, שרצים לבאר שחת.